לכם ערב טוב. אתם יכולים להיות שחקני כדורסל טובים יותר עם אימון שלא יצריך מכם טיפה אחת של זהה. זה קורה תמונת מחשב, המשחק הזה שנמכרה כבר ל-20 קבוצות בקולג' האמריקני. השחקנים מתאמנים במשחק הממוחשב והופכים להיות טובים יותר גם על הפרקט. שלום למנהל הפיתוח של חברת הסטארט-אפ אייס, דוקטור יעקב רינשפן. ערב טוב. לי זה נראה כמו סתם משחק חלליות. כן, המשחק הוא לא משחק חלליות, הוא למעשה חדר כושר למוח. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את אותם רכיבים מוחיים שמשחקים במשחק כדורסל, דוחסים אותם לתוך משחק מחשב שאגב לא נראה ולא דומה למשחק כדורסל, וכאשר אתה מתאמן בו, אתה משחק כדורסל הרבה יותר טוב. זה בכלל התחיל בחיל האוויר, הישראלי, הסיפור הזה. אמת, מאמנים קוגניטיביים התחילו בתחום התעופה, בחיל האוויר הישראלי, מורי ורבי פרופסור דני גופר מהטכניון, עשה מאמן קוגניטיבי עוד בשנות ה-80, התוצאות היו פנומנליות. אז בוא תגיד לי כבר, יש עדויות הוכחות להצלחה בכדורסל האמריקני בגלל משחק המחשב הזה שאנחנו רואים שם? בהחלט. מי שהתאמן איתנו ללא ספק הרוויח, רק כדי לסבר את האוזן, קבוצת הקולג' של פלורידה, שאתה מדורגת באזור המקום ה-25 בליגת המכללות, זכתה במקום הראשון באותה עונה שבה התחילה לשחק איתנו. וכמה זמן צריך להתאמן? האימון עורך מספר פגישות של סדר גודל של 6-7 שבועות. אתה מתחיל לראות תוצאות אחרי שבועיים שלושה. מה משתפר? אני משער אגב שהשחקנים מאוד אוהבים את האימון הזה. מה משתפר דבר ראשון ביכולת של השחקנים? תלוי מה אנחנו רוצים לאמן להם, בדגישים שאנחנו בוחרים. באופן עקרוני, היכולת לקבל החלטות בתנאי לחץ. חדר הכושר שלנו מאפשר לאותם שחקנים להיות הרבה יותר טובים, הרבה יותר מהירים והרבה יותר חדים בקבלת ההחלטות שלהם. אתה רואה את האסיסטים, אתה רואה את הריבאונדים, את כל התפקודים האלו, אתה רואה משתפרים די מהר. יש התעניינות כבר של קבוצות NBA, דיברנו על קבוצות בקולג' שלא מעט מהן רכשו כבר את התוכנה. כן, בהחלט, זה ללא ספק היעד הבא שלנו, לשם אנחנו הולכים, לשם אנחנו נעשה. אם כי עליי לציין, יש מעט מאוד קבוצות קולג', NBA, קבוצות הקולג' הן רבות חשובות ומעניינות אותנו. אגב, יש כבר תוכנה כזאת לשחקני כדורגל, לענפי ספורט אחרים? לא, זה בהחלט יהיה מקום נוסף שניכנס אליו. נכון להיום, אנחנו אך ורק בשוק הכדורסל. מה שאנחנו עושים הוא סוג של סיינס פיקשן. בן אדם יושב מול PC, משחק במשחק שלא דומה בכלום למחשב לכדורסל, קם ופתאום הוא משחק כדורסל יותר טוב באזור של 30% יותר. ייקח זמן עד שנוכיח את זה שם ונעבור. ולשוק האזרחי ממש ככה במילה אחת, מישהו פרטי שהוא לא קבוצה יכול לקנות את התוכנה הזאת? כן, ודאי. יש לנו גרסה עם פחות יכולות, אבל עדיין מאוד מאמנת את השוק הפרטי. טוב. מכרנו כבר לאלפי אנשים. אז מי שירצה ימצא אתכם. אני רק חושב אם הייתי שחקן כדור, אולי הייתי יכול להיות שחקן NBA טוב אם הייתי מתאמן בדבר הזה, אבל כנראה שלא. דוקטור גרינשפן, תודה רבה לך. תודה.